שלום ידידיי, אפיקים של אמונה, חלק ג' ועכשיו לתמורה, מה אנחנו מרוויחים כאשר אנחנו לומדים לחיות עם הקדוש ברוך הוא ולא לבד. באף מצב, זוכרים גם כשטוב, גם כשלא טוב, והכל לפי התוכנית. ובכן, מרצה נתן פעם הרצאה בפני ציבור אמריקאי, זה היה במלון קינג דיוויד בירושלים. ואמר להם כך, תדעו שבכל מצב אדם יכול לחשוב חיובי. קם אחד מהיושבים ואמר, לא נראה לי שאם אדם נתקע בכביש בין עירוני, בשתיים בלילה, מזג אוויר חורפי, עם פאנצ'ר, הוא יכול לחשוב חיובי. אני, אני רוצה להגיד לכם, לפני שאני אגיד לכם מה הוא ענה, שהסוגיה של פאנצ'ר היא סוגיה בעיניי מאוד מאפיינת, מכיוון, מאוד אופיינית, כי... באמת, אדם נוסע, הכל תקין, פתאום בום, האוטו לא נוסע. פתאום, ופאנצ'ר זה דבר מאוד מאוד רווח. אה, איך סיפרו פעם, שישב בן אדם, אדם הרי לא רוצה פאנצ'ר, ישב אדם בכותל, התפלל, אמר תהילים. הוא אומר פרק אחד, נושא עיניו, הוא אומר, השם פאנצ'ר. פאנצ'ר? מי מבקש פאנצ'ר? המשיך להגיד עוד שלושה פרקים, השם פאנצ'ר. מי רוצה פאנצ'ר? עוד שני פרקים, השם פאנצ'ר. פתאום, ק, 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 קמו לו לא, בן אדם, תגיד לי אמרו לי שהחיים גלגל, פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה, עכשיו אני למעלה, מה נשאר לבקש? רק פאנצ'ר, לא יזוז, לא יזוז, פאנצ'ר. קם באותה הרצאה אדם ואמר, אני, אני רוצה לתת לכם מענה לטיעון של אותו אדם. הוא אומר, לא ייתכן בכביש בין עירוני באמצע הלילה, פאנצ'ר, להתלונן, לשמוח, סליחה. אז אני רוצה להגיד לכם שבהחלט שייך. ואני אגיד לכם גם, אני אגיד לכם גם ב, באיזו סיטואציה שייך. הוא מספר ככה, הוא אומר, הוא היה אדם בריא לחלוטין. הכל היה תקין. פתאום יום בהיר לחצים בחזה. לחצים בחזה. הלך לרופא, הרופא בדק אותו, אמר לו, חבר, המצב שם הקרדיולוגי בעייתי. אתה שנה שלמה צריך עכשיו ויטמינים, כדורים, הליכה, דיאטה ובדיקות תקופתיות. עוד שנה נעשה בדיקה מסכמת. אחרי שנה... הוא שנה שלמה הלך במסלול הזה, עוברת שנה, הוא בא לרופא, הרופא בודק אותו, אומר לו, חבר, הכל תקין. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, תקשיב טוב, הכל תקין זה אומר שאתה יכול עכשיו אפילו לתקן פאנצ'ר. עם הג'ק, עם המאמץ, עם הקושי, אתה יכול. אמר לו, דוקטור, תודה רבה, אני ממש מודה לך. לקח את אשתו ונסע איתה ביחד מחוץ לעיר, לבקר את ההורים שלו, לבשר להם את הבשורה הטובה. בישר סמה, להם, שמח איתם. חגגו ונענו. חזר בחזרה לירושלים. כביש תל אביב ירושלים, אמצע הלילה. הוא אומר, אמצע הלילה פאנצ'ר. ובחוץ יורד גשם. יצא החוצה כדרכו של יהודי טוב, התחיל לקטר, להתלונן. פתאום נזכר מה אמר לו הרופא, אתה יכול אפילו לתקן פאנצ'ר. אמר, רק שנייה. זאת אומרת שיש לי פה הזדמנות נדירה, יחידה במינה, להסביר ולהזכיר לעצמי שאני בריא. תיקן את הפאנצ'ר ברוב להט. והמשיך בנסיעה. כלומר, רגע, אז, אז תאמרו, אם ככה הרעיון הזה הוא טוב, הוא רלוונטי אך ורק למי למי, שהיה חולה לב, שנה שלמה טיפל, ואחרי זה יתרפא, ואז הוא ישמח. לא. מה, צריך להיות חולה לב כדי להודות להשם שיש לנו את כוחות הגוף והנפש לתקן פאנצ'ר? רובנו, ברוך השם, בריאים ברמה שניתן לתקן פאנצ'ר. על הבריאות הזאת לומר תודה רבה. על, במקום זה, האדם לא רק לא מודה על היכולת לתקן פאנצ'ר, אלא מקטר עליו. יש לו קלקול באוטו, במוסך, יום שלם, יואו, איזה מעצבן. אה, יש לך בעיה עם האוטו? אנחנו יכולים לפתור לך אותה, מר חבר. אתה יודע איך? ניקח לך את האוטו. יש לך בעיה עם הילד? אני לא רוצה להמשיך. יש לך בעיה עם העבודה? בוא נעשה אותך מובטל. אז לא תכעס יותר על אף בוס. שוב אני חוזר מה שאמרתי בסוף ההרצאה הקודמת. בשום פנים ואופן איננו רוצים לנטרל את הרגשות הטבעיים שיש באדם. האדם כועס על בוס, לא לדבר לשון הרע זה אסור, לא להתפרד זה אסור, אבל להרגיש לא טוב כלפיו זה לגיטימי, זה טבעי, זה אנושי, יעבוד על עצמו. אני לא בא לומר לאדם אל תצטער על הפאנצ'ר, אני בא לומר לו אל תאבד פרופורציה. אני בא לומר לו, תאמר הקדוש ברוך הוא תודה רבה שיש לי בכלל אוטו. וחבל שיש לי באוטו פאנצ'ר, אבל האדם שכועס על דבר שוכח את כל הטוב שיש לו, והדבר הקטן הזה נהיה פתאום חזות הכל. הגישה הזאת היא גישה לא נכונה, היא גישה מוטעית. כתב פעם אדם לרב שלו. שימו לב, כבוד הרב, רציתי לומר לך שיש לי בעיה. אני נשוי, יש לי שמונה ילדים. אחד נשוי, שתיים, שמונה ילדים, שלוש. אני עובד, ברוך השם, פרנסה טובה. שמונה ילדים זה קשה בכל זאת, תפרנס, אבל ברוך שמסתדרים, וגם יש לי בית, ופה בדיוק הבעיה, הבית שלי הוא רק שלושה חדרים, אני רוצה לעבור לפחות לארבעה, אם לא לחמישה, שמונה ילדים. תודו שהטיעון הוא נכון, תודו שהבקשה היא לגיטימית, תודו שהוא צודק בזה שהוא רוצה להרחיב את הבית, מה השאלה? אבל הרב... בחר לענות לו מהזווית החיובית. שימו לב, זאת לא, זאת לא תגובה קנטרנית, זאת תגובה חיובית שמחנך את האדם לחשוב חיובי. כתב לו ככה, אחד, שמחתי, יקירי, לשמוע שיש לך, שהתחתנת. שניים, שמחתי לשמוע שיש לך שמונה ילדים. גם שמחתי לשמוע שיש לך בית ושיש לך פרנסה. רבים מאוד האנשים בעולם שאין להם לפחות את אחד, אם לא שניים או שלושה, ולעיתים אפילו ארבעת הדברים האלה. אז כאשר לך יש, שמחתי מאוד לשמוע שיש לך. כך כותב לו הרב בתשובה. אתם יודעים עד כמה הגישה הזאת, ואז הוא כותב לו, והאם סיימת להודות על זה? אתם יודעים עד כמה הגישה הזאת היא גישה, היא הסתכלות בריאה? אליי התקשר פעם חבר חולה. הוא, הוא בחור מדהים בכל קנה מידה. הוא באישיות שלו, הוא תלמיד חכם. הוא ירא שמיים, הוא פיקח, הוא בעל מידות נפלאות, אהוב על כולם, מחזק אנשים וגם חולה במחלה מסוימת. פעם כשהוא התקשר אליי חשבתי, אני רוצה לומר לו איזו מילת עידוד, מה אני אומר לו? ואז נזכרתי. אמרתי לו, פלוני, תגיד, אתה זוכר שאתה פעם היית בחור נחמד תמיד, אבל לא למדת תורה כל כך. ואצל יהודי בן תורה, יהודי ירא שמיים, כשהוא לא לומד תורה והוא לא ממלא את חייו בתוכן והחיים שלו הם מאוד חומריים ולא רוחניים, זה משאיר לו באיזשהו מקום מועקה בלב, הוא מרגיש לא טוב עם עצמו. ולדוגמה, ואז אני אומר לו, תאר לך שהיית נהיה חולה תוך כדי תקופת העסקנות החומרנית שלך, בתקופה שבה כל מה שעמד לך מול העיניים זה באמת לעשות פרויקטים יפים, אבל גם מעמד וגם וגם וגם, ולא היית אז מחובר לקדוש ברוך הוא כפי שאתה היום, אז לא היית שורד. אתה יודע למה? כי היית פתאום עושה חשבון נפש בשעות הארוכות שאתה שוכב לך לבדך בבית החולים, השם ירחם. היית אומר לעצמך, אז מה הספקתי? מה עשיתי בחיים? אבל כשזה קורה היום... אתה תמיד יכול לומר לעצמך, הספקתי ועשיתי, המון פרויקטים, המון אתגרים רוחניים, אמיתיים, גם לא, לא רק רוחניים, אבל אמיתיים למען עם ישראל ולמען עצמי, והתחזקתי והתעליתי, ועכשיו הגיע עוד אתגר, אבל אני לא, בחשבון הנפש, אני לא אגיע למסקנה שהחיים שלי ריקים. זאת אומרת, כל אירוע, השאלה הגדולה בו, היא אך ורק איך תתייחס אליו ומאיזו זווית תראה אותו. פעם מישהו פגש אותי. ואמר לי, איך אתה מרגיש? אמרתי לו, נפלא. אמר לי, מה, תמיד אצלך נפלא? אמרתי לו, לא, לא. יש גם אצלי את הדברים הטובים, את הדברים הלא טובים. רק אני אוהב להסתכל מהזווית הטובה, כי אני אוהב את עצמי. אמרתי לו, בחצי ציניות, אני אוהב את... למה לסבול? למה לסבול? תדעו שאם אדם ידידיי חי בגישה שהקדוש ברוך הוא צמוד, סמוך ונראה, התחושה היא נפלאה. אני באתי לבקר לא מזמן יהודי חולה, קוראים לו חיים יוסף בן בוני. בוני זה ב' ו' נ תתפללו עליו. זה אדם ש... מה, מה אומר לכם? מגדולי בעלי הצדקה שבדור, הוא עצמו לא עשיר. תכף אני אגיד לכם עד כמה לא עשיר. הוא מתרים למען נזקקים, מה שנקרא גבאי צדקה, כאדם בודד, לא תחת ארגון ומן הסתם גבאי הצדקה הגדול בארץ, מיליונים רבים של שקלים בשנה. אני מעריך את זה בסביבות 6-7 מיליון שקל בשנה, האדם הזה בארץ מעביר למזקקים ברמה אישית, כלומר הולך, בודק, רואה, מכיר ונותן. הולך, בודק, רואה, מכיר ונותן. במיליונים, בסך, כולל כמובן של מיליונים, האדם הזה, האדם הזה הוא ירא שמיים בתכלית. תכף תראו למה הפרט הזה הוא רלוונטי פה. אני רק אגיד לכם שני פרויקטים קטנים שהציבור כולו מכיר אותם, או לפחות את הפרויקט השני, ודאי את הראשון אולי גם כן, ו ולא יודעים, האדם הזה הוא זה שעשה את זה. תקשיבו טוב, מלחמת לבנון השנייה. אז כמובן הרבה יהודים טובים רצו לעזור לאחיהם שבצפון ושלחו מצרכים, קצת תרמו גם כסף פה ושם כמה לראות. היהודי הזה, מיוזמתו, גייס בארצות הברית שלושה מיליון דולר. הלך ובדק בדרכים ספק לא חוקיות, כי להגיע לנתונים פרטיים של אנשים, אבל אל דאגה, כולם רק בירכו אותו. בדק שמות של אנשים, כנראה גם הצליח לקלוט מה המצב הכלכלי, והזרים להם לחשבונות הבנק שלהם, בלי שיבקשו, בלי שידעו מי זה בכלל, אלף דולר למשפחה. אני מדבר איתכם, רבותיי, על שלושת אלפים משפחות. אלף דולר למשפחה, שלושת אלפים משפחות, סך כולל שלושה מיליון דולר. הבן אדם גייס בעצמו, לא רק זה. אתם זוכרים שמשרד השיכון יום אחד אמר שהדירות של עמידר עומדות למכירה במחירים מוזלים? לפני שבע, שמונה, תשע שנים. האדם הזה קלט. את הסיטואציה. זאת אומרת, יש דירה, היא מאוד ישנה, היא שווה כיום 100 אלף דולר, המדינה מוכרת אותה לבעלי הקניין, לאנשים שגרים בה, שמצבם הכספי קשה, הוא מוכרת אותם ב-15% מהמחיר. בסביבות, חמיש... בין 10,000 ל אלף דולר. הדירה עולה אלף דולר, אלף דולר, עוד עשרת אלפים דולר. עכשיו, יש פה בעיה, יש פה הזדמנות נדירה, כי בן אדם יכול להגיע לדירה משלו, ששווה כיום אלף דולר. הייתה אז היום הדירות האלה רבותיי שוות 200 אלף דולר. הבן אדם צריך רק לגייס עשרת אלפים דולר, אבל אין לו גם עשרה דולר. מצבו הכספי לא טוב, מאיפה הוא יביא את זה עכשיו? הלך אותו אדם והגיע למיליונר גדול בארצות הברית. אמר לו, יש כאן מצווה נדירה, בוא נעזור להם. אמר לו, אלף, דירו, אלף, אלף דירות עליי. מצורף בזאת שק על סך מיליון דולר. שבעת אלפים דירות, עוד אלף, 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 שבעה מיליון דולר שם הבן אדם הזה על השולחן. אני רוצה שתלמדו להכיר את הסגנון. רבותיי, אנחנו לא מתפעלים לא משבעה מיליון דולר ולא משבע מאות מיליון דולר, לא מתפעלים. אנחנו מתפעלים מילד אחד צדיק שיודע לברך ברכת שהכול מילה במילה הרבה יותר. אנחנו מתפעלים מנער צעיר שיודע לשלוט בעצמו ולהתאפק ולהתגבר פעם אחת הרבה יותר. אנחנו מתפעלים מחסד של בן אדם הרבה יותר. לא מתפעלים ממיליונים, מתפעלים מאדם שיודע לקחת את מיליוניו ולעשות מהם מיליונים של צדקות. הדבר המדהים שאותו יהודי, הרב חיים יוסף בן בוני, שהוא כיום חולה והוא זקוק לרפואה שלמה, לא לקח לכיסו פרוטה. 35 שנה. באתי לבקר אותו בביתו, הוא גר בקומה שלישית. דירת שלושה חדרים, קטנטנה. הבית, הבלטות, 35 שנה לא הוחלפו. הצהובות הקטנות האלה כבר הצהיבו ברבות השנים. פשוט עם סיד לבן, לא צבע מיוחד, לא כלום. אין מיזוג, אין חימום, אין קירור. גידל את כל ילדיו בלי עין הרע בבית הזה. אני חושב שזו הסיבה שהם יצאו מיוחדים, תלמידי חכמים, יראי שמיים. עכשיו אני עושה חשבון. את הסיפור הזה הייתי אמור לספר כשאנחנו מדברים על חסד. לא, אני רוצה לספר את זה פה. אני רוצה לשאול, אותו יהודי, הרב חיים יוסף בן בוני, אני אגיד את שם המשפחה שלו, שיהיה רפואתו, גולדברג, אותו יהודי שעד היום עדיין עושה חסדים כמה שהכוחות מאפשרים לו, והיום הוא חולה, יכול לשבת, לכאוב, לדאוב, הוא כואב, הוא דואב, הוא גם בוכה לפעמים, אבל איזה סיפוק אדיר, איזה סיפוק אדיר, מה הספקתי עד היום? איזה מליצי יושר עומדים למעני בעולם העליון? איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. כמה בן אדם שבאמת חי עם הקדוש ברוך הוא, מסוגל לגלגל בשלושים שנה בסביבות ארבע מאות מיליון שקל, הוא לבד, הערכה זהירה שלי לפי החשבון שעשיתי, שלוש מאות ארבע מאות מיליון, ולא לקחת לעצמו פרוטה, זה רק אם אני יודע שהכל לפי התוכנית, מה אני צריך, הוא יסדר אותי. אנחנו לא ברמה הזו, אנחנו, אם היה בא אליי אדם ואומר לי, אני גבאי צדקה, הייתי אומר לו, שמע, טוב, תעשה את זה בתנאי שנותנים לך, אם זה סכום גדול, כן? משכורת יפה ומכובדת, ואז לא תתפתח חס ושלום להשתמש בכסף בצורה לא ראויה, ואז תעשה את זה עם מוטיבציה, לא חד פעמי אלא רב פעמי, בעצם כל הזמן תעשה את זה. אני יכול להגיד לכם יותר מזה, אני יכול להגיד לכם יותר מזה. הייתה פעם תלמידה שלי שבאה להתייעץ איתי אחרי ההרצאה. היא כתבה ספר... שלם, ספר דתי, ספר שלם, ספר מתח, מרתק, והיא ביקשה שאני אעבור עליו. עברתי עליו והערתי כמה הערות, בסדר. אחרי כמה וכמה שנים טובות אני פוגש אותה, היא בת מאוד מוכשרת, אומרת לי, הרב התחתנתי, או בהתחלה זיהיתי אותה, שמחתי שמחה גדולה. למי זכית? לבן תורה, תלמיד חכם, ירא שמיים, בעל מידות. מאוד התרגשתי, אמרתי לה, את חייבת לספר לי מכוח מה זכית לזה. את חייבת לספר לי מכוח מה זכית לזה. היא אומרת לי, כבוד הרב, אני אספר לך. אני זכיתי לזה מכוח. שיום אחד באה אליה המורה, אל תשאלו אותי למה, אני לא אענה עכשיו, אני לא אגיב לסוגיה, ואני לא אביע אפילו דעתי בעניין. המורה הציעה לה לגנוז את הספר ולא לכתוב אותו. היא הלכה ועשתה את זה. למורה היה שיקול, מורה מאוד חכמה, שזה יכול לגרום לאותה נערה צעירה נזק, אני אתן רמיזה קטנה, בין השאר הפרסום וכולי, אבל נעצור פה. והיא אמרה לה, תדעי לך שאם אתה עשי את זה, את תזכי לחתן נפלא, כי הקדוש ברוך הוא יראה שלמענו ולמען העתיד שלך את גנזת דבר שהוא חלק מנשמתך. עשית את זה למענו והקדוש ברוך הוא בתמורה ייתן לך. היא זכתה לחתן לבעל נפלא נפלא, אז היא באה להתייעץ איתי לגביו, האם שימשיך ללמוד תורה הוא יצא קצת לעבוד, ואני המלצתי שימשיך ללמוד תורה כי, כי, כי תורה זה קיום העולם, זה א', כי, ועוד יותר מזה, כי הוא באמת תלמיד חכם ואידיולי גדולות. ועוד פעם היא באה אליי אחרי זמן ואמרה לי, דע לך שהשלום בית שלנו נבנה בזכות התורה של בעלי. הוא חוזר מהכולל, מהישיבה, מספר מה לימדו אותו, מה אמרו לו, והוא מתנעק כלפיי כמו מלכה, נדבר על זה בלי נדר בעתיד, שהם ייתן לנו כוח. בסדרה של איך בוחרים בן זוג ואיך בונים באמת בית יציב לאורך זמן, לאורך תורה חד פעמית, ואז נבין את כל התמונה כולה. אז, אז, אז באמת הגישה צריכה להיות שעם הקדוש ברוך הוא, הדברים הם לנצח, בלי הקדוש ברוך הוא זה דברים זמניים, זה דברים נגמרים, זה דברים מתכלים. אתם יודעים שפעם היה אדם שתרם, הוא, הוא, הוא בא לעיתון הניו יורק טיימס, העיתון החשוב בעיתוני העולם, והוא ניגש לעורך ואמר לו שמענה, אני רוצה לפרסם כל שבוע לקנות שטח פרסום, לפרסם בצד, לא מודעה סתם, אלא את זמני כניסת ויציאת השבת. אמרו לו למה? אמר, מכיוון שאולי יהיה באיזה מקום, איזשהו אדם, יהודי, יראה את המודעה, יתעורר לו הזיק היהודי, ויתחיל לשמור שבת, בתהליכים, אבל יתחיל לשמור שבת. טוב, הוא הלך וגייס סכום גדול מאוד, כמה מיליוני דולרים, הוא פרסם במשך, אני חושב, שנה אולי, ואחרי שנה כספו עזן והוא הפסיק. ויהי היום, אי שם ערב שנות האלפיים, ערב פרוץ המילניה ובחדה, לפני תחילת המאה ה-21, קורא, אולי שנה, שנתיים קודם, קורא עורך הניו יורק טיימס לסגן העורך. תקשיב טוב, my dear friend, ידידי היקר, יש לי בקשה אליך. אומר לו מה? אומר לו, אני מאוד מבקש, אם אתה יכול אה, לעשות לנו, לכבוד אה, שנת האלפיים, לעשות לנו גיליון דמה של העיתון, כך יראה הניו יורק טיימס בשנת אלפיים ומאה, בעוד מאה שנה. אמר לו, אין בעיה, הלך, ערך את העיתון. חזר אליו, אל אותו עורך, ואמר לו, אדוני העורך, הנה העיתון. לוקח העורך את העיתון וקורא, ההוא המציא שמות מהנשיא, מחברי הקונגרס, מחברי הסנאט, המציא שמות גם של מעצמות ומדינות אחרות, גמר לעשות הכל, פתאום רואה העורך בצד את המודעה הזו של הזמני כניסת ויציאת השמאט, אמר לו, מה זה? אמר לו, מה זה? תראה. עוד מאה שנה אני לא אהיה, אתה לא תהיה, לא בטוח שהעיתון יהיה, לא ברור לפי קצב ההתחמשות המואץ והמפחיד שהעולם הזה יהיה. יש דבר אחד, בטוח יהיה. תהיה השבת היהודית ויהיה באיזה מקום בעולם יהודי אחד שירצה לדעת מתי השבת היהודית. את זה שמתי, כי זה בטוח יהיה. חוץ מזה, כל השאר בספק אחד גדול. אתם מבינים, אתם מבינים מה אמר, מה אמר אותו יהודי לאותו לא רב? כבוד הרב, אתה יכול להביא את האלוקים לפה? אמר להביא אותו לפה, אני לא יכול, כי הוא גדול מדי לשטח הזה, אני יכול להביא אותך אליו, אם אתה רוצה. אמר לו, איך? אמר, טכניקה אחת היא הטכניקה הזו, שולח אותך ישירות אליו, פה הוא צחק, אמר לו, להביא אותך אליו זה להוביל אותך להכיר אותו ולדבוק בו. זה נקרא להביא אותך אליו. זאת אמירה כל כך גדולה, כל כך עמוקה. אומר הרב זילברשטיין מבני ברק, ידוע תדע שבימות המשיח יגיעו זמנים שיהיו לאנשים ניסיונות אדירים, בתוכם ניסיונות גם באמונה. העולם האינטרנטי, הדיגיטלי, הטכנולוגי מתקדם בקצב מסחרר. וזה נראה, וואו, לא צריך כבר אף אחד, הנה הכל בטיק טק מגיע ומתקבל. אבל תדעו, אומר, כתוב בספרים הקדושים, על פי רבותינו וקדמוננו, שבאמת יהודי ירא שמיים ישמור על נאמנות על, לקדוש ברוך הוא טוטלית. והוא באמת זה שיזכה לגאולה, כי זאת הגאולה הפנימית, אז זאת גם, בסופו של יום, הגאולה החיצונית. היו המוראים לפני אלף וחמש מאות שנה שאמרו, על ימות המשיח, יתי ולה אך מיני, יבוא ואני לא רוצה לראות אותו. מרוב הבלבול הם אומרים שיהיה באותו זמן. בלבול גדול באמונה, אחד מאמין ואחד לא מאמין, לא מאמין, תוקף את המאמין, ויכוחים ביניהם. זה כל כך, כל כך, כל כך מורכב, כל כך מורכב. הבלבול באמונה יהיה כל כך גדול, שאני מעדיף כבר לא לראות את הגאולה בכלל. אני אומר היום מלחמת האמונה כבר, כבר התחילה, ימות המשיח כבר התחילו, אנחנו כבר בפנים, אנחנו כבר בפנים. זה עקביתא דמשיחא, עכשיו להילחם באמונה, להתאמן, לראות בכל פרח את הקדוש ברוך הוא. בכל, אני אומר לכם, אני יכול לספר לכם מדברים שקצת למדתי איך לראות את הקדוש ברוך הוא מכל יום אירוע, מכל יום, עשרה אירועים לעיתים, בבוקר. באתי ללמד אצל, באיזשהו מקום של תלמידות שלי, ולפני שהגעתי למקום יש שם חניון עמוס. אמרתי, אם תהיה פה חנייה אחת, בדיוק בשבילי, אני, ואין סיכוי שיהיה כפר שעה מאוחרת, אני אה, מבטיח, ריבונו של עולם, לספר לתלמידות שלי בתחילת ההרצאה את כל הניסים שעשית לי הבוקר. רבותיי, אני מגיע בדיוק מול הבניין, חנייה אחת בודדת, אחת, הכל מלא, בספטות שלושים מכוניות. בדיוק מול הבניין, לא למעלה, לא למעלה, מול הבניין. עליתי למעלה, אמרתי להם, תקשיבו טוב, מהיום, תשמעו טוב, סיפורים מהיום, תראי. אני קמתי הבוקר מוקדם, הייתי אמור לסייע ביד אשתי להוציא את כל הילדים למקומות הלימוד. זה ארוך, בלי עין הרע, זה מורכב, זה פרויקט. הייתי חייב לאכול משהו, כי לפני יום עמוס. אמרתי להם, ובלילה אתמול אכלתי ככה, לא מי יודע מה, ואני קצת חלש. הייתי חייב להספיק להגיע, ל... לעלות לגג, להוריד מהגג את, את העגלה והאמבטיה לתינוקת החדשה שנולדה לנו. בסוגריים אני אומר, המפתחות של הגג נעלמו. הייתי אמור להספיק להגיע לרופא, לקחת ממנו מסמכים ולהעביר את זה למי שהוא. ולהגיע גם להרצאה, וכמה זמן יש לי לכל זה, פחות משעה, אולי שלושת רבעי שעה. ופתאום ניסים בכמויות אדירות, בכמויות אדירות. אני נזכר, אין לך מפתח לגג, תיקח מפתח ממישהו אחר, שם המחסן שלי, מפתח ממישהו אחר, ויש לך מפתח ספייר למחסן עצמו. מישהו אחר יפתח לך את הדלת הראשית, למחסן עצמו יש מפתח ספייר. אני לוקח, דופק אצל מישהו, בדיוק פתח, בדיוק היה מפתח. בדיוק, איך אמר ההוא במקרה, <laughs> במקרה המפתח, במקרה מצאתי מפתח ספייר, הורדתי, במקרה כל מה שרציתי היה בחזית של המחסן, הורדתי הכל למטה, אני מספיק במהירות לאכול, פתאום אשתי אומרת צריך לקחת את הקטנה למעון. אני יוצא איתה החוצה ואני מאוד, במקרה הבן שלי חוזר מהתפילה, הוא לוקח את הילדה למעון, במקרה אני מגיע לרופא, ואין אף, במק... הכל במקרה, הכל במקרה, במקרה אין אף אחד בתור, תוך עשרים שניות אני בחוץ, מעולם זה נראה כל כך מהר, במקרה כשאני מתקרב למקום שבו אני אמור למסור את המסמכים האלה את האישור מהרופא, אני רואה תלמידה, אני אומר לה, תעשי לי חסד, תקחי את זה, את חסכה לי את כל הטיול למקום ולחזור, אני חוזר, לת... נוסע לכיוון תלמידותיי, חניה בדיוק מול הבניין, ואני מגיע להרצאה בזמן. אתם מבינים איזה אושר? אתם מבינים איזה אושר? ומה קורה אם הכל היה הפוך? לא מוצא מפתח, מתעכב חצי שעה, הרופא... אצל הרופא יש עומס, אני צריך לקחת את הילדה למעון, לא מספיק לאכול. קשה לי? בטח. אבל כשאני יודע שזה גם כן מיד הקדוש ברוך הוא, זה עצמו מעניק לי כוח אדירים להתמודד, להתמודד, להתמודד. בחור בעל תשובה, מתארח אצל משפחה חרדית לשבת. הוא שומע, הם שרים בשולחן שבת, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. הוא מאוד מתרגש מהמילים, הוא אומר, תחזרו על זה שוב ושוב. הם חוזרים, כל השבת הם רואים שהוא מאוד בהתרגשות. מוצאי שבת, שואלים אותו, איך קוראים לך? אז הוא אומר להם, קוראים לי, השם שאני אומר כרגע, אני חושב שהוא שם בדוי, אבל הרעיון, הסיפור הוא אמיתי לחלוטין, קוראים לי ג'עבר אבו חוסיין. אמרו לו, עוד פעם, אתה לא בעל תשובה? הוא אומר, אני לא יהודי בכלל. אז מה אתה עושה פה? הוא לומד יהדות, אז הוא חיפש מקומות להתארח לשבת כדי לקלוט. הוא בדרך להתגייר. אמרו לו, למה אתה רוצה להתגייר? אז הוא מספר שהוא גר בכפר ערבי, אה, אה, הוא למד קוראן. וכשהקאדי במסגד תקף את היהודים, אז הוא תקף אותו ואמר לו, כל הקוראן, אני כבר אומר לכם, מראש מבולבל, יש לו עשרות גרסאות מכל כיוון אפשרי. אבל הוא טען שעל פי הקוראן אסור לתקוף את היהודים, כי הם עם נבחר. והקאדי טען שמותר. אבא שלו קלט שהבחור מתחיל להתעניין ביהדות, נתן לו מכות איומות. הוא ברח לקריית שמונה. התחיל לעבוד באיזה מפעל. נהיה חבר של היהודים בשבתות, היה מתארח אצלם. העסק מצא חן בעיניו, אפילו שהם לא היו מאוד דתיים, אבל הוא קלט את האווירה, את הסגנון ואת הסביבה, הוא החליט שהוא רוצה להתגייר. פעם אחת אמרו לו, השבת אי אפשר לבוא, כי השבת זה גם יום הכיפורים שלנו, והסבירו לו מה זה, אנחנו בתפילה בבית הכנסת כל היום. הוא הלך לטייל ברחבי המפעל, יצא החוצה מהמפעל, הגיע לבית כנסת, הגיע בדיוק לתפילת נעילה, התרגש עד עמקי כן נשמתו. יצא משם ואמר, אני הולך להתגייר. תוך כדי תהליכי הגיור, פעם אחת הצליח להגיע לכפר כשאבא שלו היה בכלא. אמר לאימא שלו, אני עומד להתגייר. אבא ירצה להרוג אותי, אני מתגייר. אימא שלו חיבקה אותו ונשקה אותו ואמרה לו, בני היקר, אתה לא צריך להתגייר. אני יהודייה, קוראים לי אילנה. ואני התחברתי לאבא שלך שהכרתי אותו באיזה מקום. תופעה מזעזעת וידועה, אחמד בן סארה, על פי הסלוגן המוצלח והמפורסם, ממש אחמד בן סארה, אומר, והיא אומרת לו, אתה ג'עבר בן אילנה, אז הוא אומר לה, אז מה צריך? היא אומרת לו באמת לחזור בתשובה, יש אומרים שצריך בכל אופן כמה דברים לעשות, צריך לבדוק אצל אה, פוסק הלכות. על כל פנים היא אומרת, אני בת למשפחה חשובה מצפת, נישאה לערבים מהגליל, כיום סובלת כמו הרבה מהבנות האלה, פוחדת מאוד מאוד לעזוב אותו. אבא שלך שונא אותך בגלל שאתה דומה למשפחה היהודיה שלי, זו הסיבה. באותו יום שהוא שמע את זה, התחיל לשמור שבת והתחיל להניח תפילין. התחיל לשמור שבת והתחיל להניח תפילין, ואז אימא שלו מראה לו, מביאה לו תמונה משפחתית ואומרת לו, אתה רואה זאת המשפחה שלי. איפה הם עומדים, הוא אומר לזה? בית קברות, לא? כן, הם עומדים ליד קבר של סבא-רבא שלנו שאמרו שהוא היה אדם קדוש. אומרת המשפחה המארחת לבחור הזה, יש לך את התמונה? הוא אומר, כן, היא צמודה אליי, מוציא את התמונה נותן להם. הם מסתכלים ולא מאמינים למראה עיניהם. הקבר היה בבית העלמין העתיק בצפת. הקבר היה קברו של רבי שלמה אלקווץ, מחבר הפיוט הנורא, המרגש והמיוחד, לך דודי. ולכן הבחור הזה התרגש, שהוא שומע את לך דודי, במיוחד כי זה סבא רבא שלו. זה סבא רבא שלו, שזכה לחזור ממקורות היהדות. אבא שלו רצה לרצוח אותו, אחרי שהוא התגייר, הוא ברח לחוץ לארץ, הוא התחתן. אשתו רצתה לחזור לארץ, הוא בא בחבל לארץ, נכנס לרב חיים קנייבסקי, שאל כבוד הרב מה לעשות, סיפר לי את זה הרב שלקח אותו לרב קנייבסקי. אמר לו הרב קנייבסקי, אתה יכול לחזור ואבא שלך יסלח לך. הוא חזר לכפר, אבא שלו ראה אותו, חיבק אותו ואמר לו, בני, אני אוהב אותך בכל מקרה, אפילו שאתה יהודי, אפילו שחזרת ליהדות, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך ואני יותר לא עושה לך שום דבר. איך אמר לי ההוא? שמעת על המחקר, ש... על הסקר, ש-80% מהיהודים מאמינים? אמרתי לו, תרשה לי להוסיף לסקר עוד משהו. אמר לי, כן. אמרתי לו, 80% אחוז מאמינים ו-15% אחוז לא כופרים, ועוד 5% אחוז תבדוק מאיפה הם. <laughs> 80% אחוז מאמינים, 15% אחוז לא כופרים, אבל ברגע האמת, הם נחשבים לא מאמינים, אבל הם לא כופרים, כי ברגע האמת, הם פתאום ויזעקו אל השם בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם, ילכו לרב, ילכו לבית הכנסת, יתרמו צדקה ויגידו תהילים. כלומר, ו, ובעצם אם תרצו למעשה משהו, ידידיי, לסיומו של הפרק הפ, הפ, הזה, אני אומר לכם בפועל ברכת, תשמעו טוב, נראה לכם מוזר, ברכת המזון מתוך סידור, או מתוך אה, אלון, או מתוך אה, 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 ברכון מילה במילה שלוש דקות. היה רב בארצות הברית, הרב הרמן, היה מברך ארבעים וחמש דקות ברכת המזון בשמחה. אני אומר לכם מילה במילה זה אחד, מתוך סידור זה שתיים, קצת בשמחה, מנגינה קצת. זה מביא בריאות, זה מביא פרנסה, זו סגולה גדולה מאוד מאוד, מאוד מאוד. יותר מהרבה סגולות מטופשות שמסתובבות בעולם, ואין להן שום מקור בכלל. ו, ו, ואני אומר לכם, אם אדם יברך ברכת המזון, הוא יתחבר אליה הקדוש ברוך הוא, כי הוא פה הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה זן, מפרנס לכולם, ועל הכל אנחנו מודים לך, כי אתה בונה, ירוש... בונה ירושלים, אתה תפנה אותה בעתיד. התחברות עצומה שמובילה לבריאות ולפרנסה, ומתוך תפיסת החיים, שהכל לפי התוכנית, שלווה, נחת ושמחה. לכולנו תמיד אמן. תודה רבה לכולם, ולהשתמע בפרקים הבאים. להתראות.